תודה. לא יכול להתאפק, אז אני אחכה לסוף, אבל אני לא יכול להתאפק. הסרטון שראיתם מה החיזבאללה מתכנן, שמתם לב שהוא מתכנן לכבוש את הגליל עם 5,000 איש, זה בערך אותו המספר, אני באמת לא רוצה לשמוע מזלזל, זה בערך אותו המספר התלמידים בבית ספר אורט הזה, שממנו שלחו לי את המצגת. זה בערך שתי חטיבות. הדובר הבא יהיה מי שהיה מפקד חיל האוויר, אלוף במילואים איתן בן אליהו, בבקשה. לפני שנעבור לדובר האחרון, רק שתי תגובות קצרות, מדרור, אני לא יכול בלי. א', אני מסכים איתך לחלוטין על העניין של השליטה בקרקע. אני רק חושב שזה, אנחנו איכשהו, במשך השנים הצלחנו לשכנע את עצמנו שאנחנו לא מסוגלים לעשות זה, בטעות, כן? אבל אני מסכים לחלוטין ששליטה בקרקע זה כמעט תנאי הכרחי למניעת טרור. יש לזה השלכות מאוד מעשיות, אנחנו כולנו מדברים על איזשהו הסדר כזה או אחר עם הפלסטינים, שיהיה או לא יהיה, לא יודע, אבל צריך להיות ברור כמעט לחלוטין לכל מי שמתעסק בעניין הזה, שאפשר לצאת מהשטח בהסדר, יהיה קשה מאוד להוציא את צה"ל משם. זאת אומרת, אפשר להוציא אותו כמובן בפקודה של יום. כאשר אני מתכוון, תוציא את צה"ל משם ויתחילו לראות רקטות משם, יהיה קשה מאוד לעשות את זה. לכן, עניין השליטה בשטח, אני חושב, הוא מאוד ברור, ואם לא הדגשתי אותו מספיק בחוברת, אז הייתי צריך להדגיש אותו. לעומת זאת, בעניין הראשון, אני חולק עליך. הפעם, אני לא, דרך אגב, לא כתבתי שצריך לסכל 20% מהטרור. כתבתי צריך לפגוע ב-20% מהארגון ששולח, המגלגל, מה שאנחנו קוראים בשפה שלנו, את הפיגוע. פעם היחידה שבה עשינו את זה בהיסטוריה, זה באותו אינטיפאדה השנייה ידועה. ואם אתה, אני יודע שאתה, בזמנו דיברנו על זה, מה שאתה אמרת, הגרפים האלה עם המספרים, שם הראיתי שבעצם עוד לפני שהיה לנו גדר, עוד לפני שאנחנו הצלחנו, מספר הפיגועים, רק שאני אתן לך, אני זוכר את זה בראש, כשהתחלנו את חומת מגן, מספר הניסיונות לגלגל פיגוע, בשנה הראשונה אחרי תחילת חומת מגן, הוכפל פי שניים, לא קטן. מספר ההצלחות ירד לכמעט אפס, הוא התחיל לרדת מחומת מגן והתחיל לכמעט אפס, אבל מספר הניסיונות הוכפל פי שניים. מה היה ההבדל? ההבדל הוא שהניסיונות האלה נעשו פחות ופחות יעילים ונפסקו, דרך אגב, ברגע שניטרלנו, שאני אומר ניטרלנו זה אומר או חיסלנו פיזית, אם זה היה בעזה, זה היה, לא נכנסנו לעזה ולכן זה היה חיסול פיזי, או עצרנו והכנסנו, הבאנו אלינו את המגלגלים של הפיגוע מיהודה ושומרון, שהגענו ל-20% זה נעצר. אז הפעם היחידה שניסינו את זה, יש לזה גם איזשהו הסבר פיזיקלי, אבל לא ניכנס לכאן עכשיו. הדובר האחרון היום הוא, גם הוא לא צריך להציג אותו, זה אבי ססחרוב, עיתונאי, פרשן, ולמי, איתן תכף יחזור, אבל רציתי להגיד לו שמי שרואה סדרות בלילה, אז פאודה זה באמת, לדעתי, הסדרה הכי טובה הישראלית שראיתי עד עצם היום הזה, ואבי הוא אחד מהיוצרים שלה. בבקשה. אנחנו יכולים לסיים כאן ויכולים גם לענות לכמה שאלות ולשמוע כמה הערות מהקהל. השאלה מי מכם, אם מישהו יש לו שאלה שירים רגע את היד. טוב, אז אנחנו נגיד תודה לכל מי שסייע בהכנת הכנס הזה. וכמובן תודה לצוות שדיבר, תודה רבה.